תלמידים יקרים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? עוד שנייה פסח, עוד שנייה ממש. אני חושב כבר איך אומרים, כמה תלמידים שאמרו לי, המורה, אנחנו בני חורין, יצאנו לחירות מוקדם השנה. אז קודם כל, כמו שדיברנו, בני חורין זה אנשים שיצאו לחופש מעבדות. אנחנו נכנסים אמנם לתוך ניקיונות פסח, אבל זה כדי לנקות לא רק את הבית, זה לנקות גם את עצמנו מבפנים. אתם יודעים שיצר הרע, גם הוא נקרא חמץ. כשאתם מנקים את הבית, אל תשכחו שצריך גם לנקות את הגוף, להוציא את היצר הרע. אז הפעם אני רוצה לספר לכם דבר תורה ישירות מהאגדה. אתם אוהבים סיפורים. אז באמצע האגדה שלנו מופיע פתאום משפט. מעשה ברבי אליעזר, ורבי טרפון, ורבי יהושע, ורבי אלעזר בן עזריה, ורבי עקיבא, שהיו מסובים בבני ברק. הם עשו סדר בפסח. איפה? בבני ברק. אז ישר, מי שיקרא את זה ככה לא הבין על מה מדובר. אז שתדעו, הם לא היו אמורים להיות שם. אבל למה הם היו שם במקום להיות בירושלים ולהקריב קורבן? כי זו הייתה השנה הראשונה שלצערנו הרב חרב בית המקדש. והם כולם היו עצובים, ולא היה להם תחושה, ואכזבה, ובאסה. אז מה הם עושים שם? מה הם עושים בבני ברק? אז כתוב שהם הלכו והתארחו אצל רבי עקיבא. שתדעו לכם, רבי עקיבא הוא היה תלמיד. 4 התלמידים שאמרתי, הם היו גדולי עולם, ממש, אדירים. מה הם עושים אצל התלמיד? בבני ברק, לכו לירושלים. אלא הם היו בתקופה קשה, היה להם צער מאוד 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 קשה, מאוד מאוד גדול. והם לא ידעו איך מקיימים את הפסח אחרי שחרב לבית המקדש. תבינו, זה אנשים שראו את בית המקדש. אז מה עושים? איך מתקדמים קדימה? אז הם קיבלו החלטה לעשות דווקא אצל רבי עקיבא את פסח. ולמה? מפני שרבי עקיבא, אתם צריכים להכיר אותו, עוד שנייה יהיה ספירת העומר. התלמידים שלו מתו, אנחנו מספרים על זה בהמשך עוד המון. רבי עקיבא התחיל את חייו בגיל 40. כשאני אומר התחיל את חייו, אני מתכוון התחיל את חייו מבחינה תורנית. הוא החליט ללמוד ולשבת בכיתה א' עם הבן שלו וללמוד א' ב'. תבינו איזה בושות, איזה תחושה, והוא מרגיש שהוא לומד והוא לא קולט. לומד ולא קולט ולא מצליח להתקדם. וברגע שהוא החליט לפרוש, הוא אומר על עצמו, החלטתי כאילו לעזוב, וראיתי שאני לא מצליח, ניסיתי, באמת, ניסיתי הכי שבעולם ולא הצלחתי. אלא רבי עקיבא כתוב שיום אחד בדרכו ראה חור בתוך אבן. נו מי ישמע, מי מתייחס לזה? אבל רבי עקיבא הוא לא בן אדם רגיל. הוא הסתכל ושאל את עצמו, מי עשה את החור הזה? מי עשה את החור באבן פה? ואז הוא רואה מים שמטפטפים לתוך האבן. והוא אומר, מה? הוא מסתכל, המים טפטפו וגרמו לאבן שיהיה בחור? אז הוא אומר, עם מים שהם כל כך עדינים ורקים ולא מסוגלים לעשות כלום, הצליחו אחרי טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה לעשות חור. גם אני, עוד טיפה לימוד, עוד טיפה לימוד, עוד טיפה קודש, וגם אני אצליח, ואנחנו יודעים שהוא הצליח. וארבעת הרבנים האלה אומרים איך אנחנו נתקדם קדימה, והם הגיעו בהצעה אחת ללכת לרבי עקיבא הביתה. מה יש לכם לעשות שם? הוא אומר, הוא דוגמה לבן אדם שלא מתייאש, ולכן הוא נשאר באנרגיה טובה, נשאר בשמחה, והם עשו את הסדר, וכל הלילה דיברו רק על ענייני פסח. אז שואלים שאלה, מה יש לדבר כל הלילה? 10 המכות, בסדר, טיפה קצת משה רבנו, אהרון, כמה יש לדבר כל הלילה? אלא אומרים משפט חשוב, בן אדם צריך להבין, שאם לא היינו יוצאים ממצרים, מה שהיה קורה בסופו של דבר, שהיינו נשארים שם. אז יבוא בן אדם אחר ויגיד, סליחה, פרעה לא היה מת, מצרים לא הייתה נופלת, מה, מצרים שלה זה לא מצרים שלה? אז אומר לא, יכול להיות שמצרים הייתה נופלת, יכול להיות שכבר לא היינו עבדים, יכול להיות שהיינו במקום אחר, אבל לא היינו עם ישראל. היינו נעלמים, היינו מתפזרים באומות, לא היה זכר, לא לתורה, לא לקדושה, לא לשום דבר. כל מה שאברהם אבינו עשה, היה נעלם ומתפורר. ולכן שאנחנו אומרים, אם לא נדבר כל הלילה על יציאת מצרים, נו אז מה יש לדבר כל כך הרבה? הוא אומר, תדבר ותעיר לעצמך, איפה היינו היום? אם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו ממצרים, לדבר בענייני תורה, לדבר בענייני קדושה, ואם אנחנו כבר בתורה ובקדושה, אז לסיום משהו אחד קטן על רבי עקיבא. רבי עקיבא מסופר עליו בגמרא, שהוא הלך עם התלמידים, עם אותם גדולי עולם, והם הגיעו לירושלים, וראו שועל הולך בתוך קודש הקודשים, איפה שהיה בית המקדש פעם. והם התחילו לבכות ולבכות, ורבי עקיבא צוחק. מסתכלים על, מה קורה לך רבי עקיבא? למה אתה צוחק? למה אתם בוכים? מה זאת אומרת? תראה מה זה, שועל, בית קודש הקודשים, בית המקדש נחרב. אומר, זה בדיוק הסיבות שאני צוחק. אמרו לו, רבי עקיבא, תסביר בבקשה. אומר להם, כמו שהייתה נבואה שיחרב בית המקדש, יש לנו נבואה שיבנה לעתיד לבוא בית המקדש, ייבנה מהשמיים, אנחנו נבנה. מה זה משנה? העיקר שבית המקדש יבוא. לכן אני כל כך שמח. אז אנחנו מאחלים לכולם שיהיה לכם חג שמח, ושיבנה בעזרת השם בית המקדש, חג שמח וכשר.